תשובת הדור. ברור שעם ישראל צריך לחזור בתשובה, כל דור צריך לחזור בתשובה, אבל דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, כל דור הוא שונה, כל דור יש לו נקודות חולשה, כל דור יש לו נקודות גבורה וצריך להכיר אותה ולבנות על נקודות הגבורה. כתוב וישיב את לבבך, השם ישיב לבבך ו לבב זרחה. מי זה לבבך? עם ישראל. מי זה זרחה? עם ישראל. אז זה מיותר. לא. לבבך, שיטת תשובה כזאת, זרחה, הדור הבא, שיטת תשובה אחרת. ולכן, לא עזב השם את עמו, ושולח כל דור חכמים אחרים. וצריך לחדש דברים, לחדש נתיבים של תשובה. לא להמציא דברים שלא היו קיימים. תמיד כל חידוש הוא מתוך הישן. והיה אם שמוע תשמוע את מצוותיי וכלו. רש"י, אם שמוע תשמעו, אם תשמע בישן, תשמע בחדש. מה מיוחד בדור הזה? קל לראות. זה שלוש שורות של הקדמה. אם יבוא אדם לחדש דברים מיליוני בזכי תשובה בזמן הזה ולדברת קץ המגולה באור ישוע לזרוחה לא יביט לא יוכל לכוון שום דבר למיטתה של תורת אמת. מה שמיוחד זה דור של תשועה של ישוע זורחת, דור של תקומה, דור של תחייה, דור של בניין הארץ, קיבוץ גלויות, הקמת המדינה, מלחמות. זה מה שמיוחד בדור הזה. וצריך תשובה שמתאימה לדור הזה. בשביל זה כמובן צריך להכיר היטב את הדור הזה. אז יש פה קודם הקדמות כוללות. בפסקה הראשונה תורה ותשובה. התורה והתשובה הם דבר אחד. תורה לכתחילה, תשובה להתקדם. אחר כך הוא מדבר בפסקה השנייה על תורה ונבואה. התורה היא מעל הנבואה. ברור. מה ההבדל? התורה היא נצחית, הנבואה היא לפי הדור. עכשיו לצאת לגלות, עכשיו לחזור לארץ, עכשיו לכרות ברית עם בבל, עכשיו וכן הלאה. זה הנבואה. הנבואה היא אמת אלוקית
לפי צורך השעה, הדור והמעשה. אז למה הנבואות נכתבו? תשובה, נבואה שנצרכה לדורות נכתבה, שנצרכה לדורות לא נכתבה. כלומר, הנבואה הזאת נאמרה בתנאים מסוימים מאוד, אבל יהיו עוד פעם תנאים ממש דומים. פעם, אז לכן נכתבה. הראש, צריך לשבור את הראש, לדעת באילו תנאים זה נאמר. וראיתם וסס לבבכם ועצמותיהם ועצמותיכם כדשת יפרחנה. ודאי, ודאי, על מה? על מה? על מה לסמוח? על זה שאנחנו עשירים בפולניה? על זה שקיבלנו זכות אזרחיות בצרפת? על מה? על מה? זה חרות על הכותל. על זה. על זה עצמותיכם. כדי שתפרחנה. ודאי שצריך כסף וצריך מבדה ודאי. אבל על זה השמחה. אז אני אומר, הפסוק הזה של ישעיהו, הוא על זה. אחר כך, בפסקה השלישית, הוא ממשיך לדבר על הנבואה, ואומר שנביא לא רשאי לחדש דבר. נביא שקר. אבל התורה, גם התורה לא מחדשת דבר. אבל החדש הוא גנוז בישן. אנחנו לא צריכים הרבה הסברים. רואים במשנה, רואים בגמרא, רואים בראשונים, רואים באחרונים. מלא חידושים, מיליונים. אבל החידושים הם בתוך הישן. זה היה בפנים. למה זה לא היה בחוץ? כי לא הגיע הזמן. אבל זה היה בפנים. כי הרי אנחנו מדברים פה על לחדש את התשובה. מה אתה מחדש? מה זה, אתה רפורמי? נכון. במובן הזה אסור. אבל אפשר לגלות מה שגנוז בתורה. אין באמת חידוש. אין את הנזכם שחידש משהו. הוא פשוט גילה. כן, נכון. כמו במדע. הוא גילה חוק הכבידה. אבל חוק הכבידה תמיד היה, דברים תמיד היו כבדים. אבל הוא גילה דבר שיש. אבל כמובן, זה צריך לחדש דברים מתוך הישן. אחרת זה מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. חשמל, זה חדש. אז אני צריך פסקים חדשים לגבי שבת. עזור, להדליק חשמל. קונסרבטיביים, מותר, כי זה לא קשה. קליק. להדליק אש. זה לכן התורה אסרה. חשמל, קליק. שטויות. אגב, כנראה לא היו בתנועת הצופים. מי שבתנועת הצופים יודע להדליק אש עם שתי אבנים תוך 3 שניות. יודע איזה אבנים יש? יש בד שנקרא נאורת, קריק, ניצוץ, נדלק. וזה לא עמל. נוסף לכך אפשר לשמור את האש בקופסה קטנה, ואז מעבירים. טוב, וזה סוגריים, שסתם אומרים שטויות. אבל צריך לחדש אמיתי.
עכשיו אנחנו לומדים חידוש בענייני תשובה, שזה הכרעה עצומה, מה לדבר, מה לומר, מה יאמר הרב בבית הכנסת, מה ילמדו את הילדים בבית הספר. כן, שניים, מתמטיקה, זה אני יודע, אבל תורה, וזה הדגשה, וזה ניגון, זה אחריות עצומה. חטא, מדבר על הקירות. יש רב, אומר דברים נפלאים, לדור אחר. כמו הבדיחה. אנשים עלו לארץ, ממסירות נפש, מגרמניה, דוקטור, פרופסורים, ועבדו בבנייה. אחד דופק מספר בקיר, והוא לא נכנס, כי הוא מחזיק אותו הפוך. אומר לחברו, דוקטור, היה מעשה מסר, כן, פרופר זולצנבך, המסמר הזה הוא לקיר ממול. אז אותו דבר, דבר התורה שאמרת, זה לדור אחר, זה לא לדור הזה, פה זה לא מועיל, פה זה יזיק, אז זה אחריות עצומה. אליהו הנביא, וישיב לבבות, הוא משיב לבבות. אומר הרב קוק באיגרת, אני, הזכרנו את זה אתמול. אתמול, יום עצמאות, אתמול, שלשום. אומר, אני עובד בשביל אליהו הנביא. מעניין. רב סיפר לי, היה באמריקה. היה כיסא של אליהו, והשיב לב בנים על אבותם. אמר, ואיפה כתוב השיב לב אבות על בנים? אין מה להשיב. האבות, שומרי תורה ומצוות, הם בסדר. הבנים עוזבי תורה, הם לא בסדר. צריך להשיב לב בנים על אבות. יש רק בעיה אחת. שהנביא מלאכי לא חשב ככה. וצריך להשיב לבבות על בנים, וקודם לבבות על בנים, האבות צריכים להבין את הבנים, להעריך את הבנים. האבות. ואז הבנים, לאבות. ספר, איך קוראים לזה? תוכנית תורה. תוכנית למורים, ספר עקבי הצון. אתה רואה עקבי הצון. אם לא תדעי לך היפה בנשים, את לא יודעת מה, איך לעשות עם הצון. צאי לך בעקבי הצון, תלמדי צון, תצאי בעקבותיו. וראי את גדיותיי על משכנות הרועה. הרועה, הוא מבין את הצון. הבת שלי הייתה רועה הרבה שנים. אמרת לי, אתה רואה את התלה הזה שמתרוצץ על ימין ועל שמאל? הכלב מחזיר אותו, הוא בורח. אמרתי, כן. אתה יודע למה לא? הוא היפראקטיבי. ואתה יודע מה הוא היפראקטיבי? לא. כשהוא נולד, אמא שלו הייתה חולה, ולא יכלה לטפל בו. אז יש לו חסר רגשי. ואכן הוא משתולל. הם יודעים דברים הרואים. הם יודעים. ברור. כי בעלי החיים לא מדברים. אז אתה צריך להכיר את הצון. ספר בעקבי הצון. קודם הדור. הדור הזה מיוחד, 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 מיוחד. כל המשברים, כי זה דור אחר. שלושה פרקים ראשונים,
קורס על הדור. נסביר לך מה הדור הזה. הדור הזה אוהב עונג ושמחה. נמאס לו מהגלות. הדור הזה לא מפחד. הדור הזה אוהב הרבה מחשבות בכל הכיוונים. הדור הזה, אמרתי, 3-4, יש לו צימאון לשם. הבנת? 4 תכונות של הדור. עכשיו אגיד לך מה לומר לדור. אז זה מאמר דת אלוהיקים בעבודת אלוהיקים. זאת הדרך שצריך לדבר אליו. אבל קודם אתה צריך 4 פרקים. אז יש 4 פרקים שאבות יבינו את הבנים, 2 פרקים שהבנים יבינו מאורים האבות. טוב, זה היה סיכום והוספה וחידוש. ומי שלא יודע לדבר בצורה מתאימה לדור, שלא ידבר. הגרא בספר אמונה והשגחה. אם אתה לא יודע להוכיח, המצווה הזאת לא נאמרה בשבילך. זהו, תעשה מצוות אחרות. איך אני אניח תפילין? יש לי גבס. אתה אנוס. המצווה הזאת לא בשבילך. אז יש אנשים, יש להם גבס על השכל. לא מכירים את הדור. אז יש בית ספר טוב להכיר את הדור, צהל. אתה נמצא איתו באוהל, מכיר אותו בעל פה. כמו שאמר הרבי מגור, בן אדם רק 2 מכירים אותו, ריבונו של עולם ואשתו. ואני הוספתי חידוש, חידוש, וחייל ביחידה קרבית באותה יחידה, מכיר אותו בעל פה. זה חידוש שלי, המצאתי. נכון, אז אדם בצבא, הוא לומד להכיר אחרים. אחרת, הוא חי בבועה. הוא מעשה בפרופסור, שכחתי שמו. פרופסור גדול לפילוסופיה, בסוף ימיו עושה תשובה. ארגן דו-שיח. הרב ציודה וחילונים. על שמואל אוגו ברגמן. פרופסור שמואל אוגו ברגמן. על כפייה דתית וזה וזה. טוב, החילונים אמרו מה שהם אמרו, הרב ציודה מה שהם אמר. צבא, לא הולכים לצבא. אמר פרופסור אוגו ברגמן. דתיים צריכים ללכת לצבא. לא מסיבות צבאיות. צהל חזק. הוא יסתדר בלי כל הדתיים. עובדה. הוא מסתדר בלי כל החרדים. בדקתי. אבל יש חרדים ויש חילוניים. והם לא מכירים אחד את השני. אין להם מושג. אנחנו 2 עמים. צריך ללכת לצבא. כדי להכיר אחד השני. זה מה שהוא אמר. הרב ציודה מביא את זה באחד. שיחות הרב ציודה, שכחתי איזו כמובן. כנראה בקרך ארץ ישראל, או בקרך מסיחה על הצבא, משהו כזה. כדי להכיר אחד השני. אז בן גוריון, הוא עשה טעות. הוא אמר, צריך בנות בסל, כדי שבנים יכירו בנות. עד כאן, עד כאן. אז איך תכיר בנות? אל תדאג, אל תדאג. לא צריך צבא להכיר בנות.
יש לו אחות, יש לו זה, ויש לו בנות בסניף, זה לא צריך. בשביל... השיקול היה שיקול חינוכי. אבל נכון, מכירים. הישיבות הסדר, מחלקה, 30 דתיים. מהישיבה. יש ראשי ישיבות הסדר, אומרים לו. 30, 20 חילונים, 10 ישיבות הסדר. מה אתה מפחד שיתקלקל? אם יש לו 9 חברים, הוא לא יתקלקל. אבל זה מיעוט של ראשי ישיבות ההסדר. הרוב אמרו לו, כל ה-30. דואגים שהשפעות שליליות. הסבא זה הזדמנות להיפגש קרוב עם אנשים ולהכיר. אז זה אחריות עצומה. הדור הזה. אז יש ספר בשביל הדור הזה. אורות התשובה. תשובת הדור. אז אם יש אורות התשובה, אז מה אני צריך? את המאמר הזה של הרב צודה. א', אני לא זוכר אם בתפשינה אורות התשובה יצא או לא. לא יודע, אולי כן, אולי לא. ב', הוא עושה פרסום לאורות התשובה. למה צריך? הוא מעשה בתלמיד בישיבת מרכז הרב, שהיה הולך שיעורים אצל מקובל אחד. אמר לו המקובל, פגשתי את הספר אורות התשובה. ספר פילי פלאים אלוקי. אבל הוא לא בשביל אנשים רגילים. בשביל גדולי עולם. אנשים רגילים צריכים שערי תשובה של רבינו יונה וכולו. סיפר לרב צודה. אמר, אדוני מורי ורבי הרב זצ"ל, היה מחנך גדול. הוא ידע טוב מאוד איך צריך לדבר אל הדור הזה. כמובן, הכל סטטיסטיקה. כשאומרים הדור, הדור הוא לא כולו מקשה אחת. יש אנשים בדור הזה שהם טיפוסים מהדורות הקודמים. ויש גם אנשים בדור הזה שהם טיפוסים של הדורות הבאים. יש להם בעיה. הם לא מאופסים. הם הדורות הבאים. אבל זה לא הנושא. אז יש אנשים מהדורות הקודמים. מאמר הדור, עקבי הצאן, עדר היקר, זה לא מדבר אליהם. היה אחד, הפריע לשכנים. אמרתי לו, אני מודיע לך, אם אתה ממשיך, אתה יורד לגיהנום. אחרי שעתיים בא עם חבר, חבר אומר לי, הוא לא יעשה יותר. תוריד לו את הגיהנום. עשיתי מנהל חשוב, תוריד את הגיל. זה השפה שהוא מבין. צריך לדבר כל אחד בשפה שלו. איך אני יודע באיזו שפה לדבר לכל אחד? מקשיבים. מקשיבים. ואז יודעים. ראי איוב, חברים בלב ונפש. אבל הם דיברו לא לעניין. איוב נזף בהם, ריבונו של עולם נזף בהם. הם לא הקשיבו מה הוא אומר. לא הקשיבו. הוא דיבר ראשון. אליהו הקשיב מה שהוא אמר ודיבר. ולא היה לאיוב מה להעיר. וזה פתח את הפתח אחר כך. שריבונו של עולם דיבר איוב. טוב, אחרי ההקדמה הזאת הקטנה של 26 דקות כמספר שם הוויה,
מה, חושבים שזה מקרה? לא, זה רוח הקודש. ואף התשובה, כן. גם בספרי הנבואה, זה גם אנחנו לומדים אותם. מה? ספרי נבואה. נבואה. גם לומדים ומפרשים ועוד ועוד ועוד, כמעיין המדיובר, זה גם דברי תורה. אני אמרתי שללמוד נביאים זה לא דברי תורה. ללמוד תורה, נביאים כתובים, ראשונים, אחרונים, משנה הגמרא, נתיבות ישראל. אני אמרתי שזה לא התורה. אנחנו מסבירים, יש ביטוי, יש תורה, הכוונה תורה שבכתב, ויש כל השאר. ולפעמים הכל קוראים לזה תורה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, בסדר. זה עניין של שמות. זאת אומרת, מה שאומרת שתורה מהשמיים, תמיד יש בה עוד ועוד ועוד לחדש, ואילו הנבואה, זה משהו שאי אפשר, שאין מה לחדש, אבל אנחנו גם בספרי הנביאים אנחנו מחדשים. אז אמרתי, הנבואה שנצרכה לדורות נכתבה. שלא נצרכה לדורות לא נכתבה. כלומר, זה נכתב בתנאים מסוימים. אבל ייווצרו פעם תנאים זהים. ואני מחדש, עכשיו. הנבואה הזאת נכתבה בשביל עכשיו. Go! אז זה החידוש, הדבר הזה. הנבואה שכבה, והנה, זה בשביל עכשיו. וקידשתי את שמי הגדול למחולל בגויים. עכשיו. אבל לא לפני 100 שנה או 1,000 שנה. 100 אולי, אבל לא 1,000 שנה. זה החידוש. היה רב אחד, אמר, חייב אדם לסייר בשדה שלו בצורה קבועה. אמר, יום אחד הוא היה בשדה, ראה שהאריס שלו גונב. עכשיו אני מבין על מה הוא דיבר, הוא צדק. אני לומד מהר"ל. הרבה אני לא מבין מה הוא רוצה מהחיים שלנו. מה הוא רוצה? מה הוא אומר? אני מבין, אבל מה הוא אומר? ויום אחד מישהו שואל אותי שאלה, קליק! המהר"ל דיבר עליך. זה התשובה. זה חידוש. עכשיו הבזיק לי על מה דיבר המהר"ל. המהר"ל דיבר עליך. טוב, המהר"ל כמובן. הוא כתב להרבה דורות, לא רק לדור שלו. אז זה גם חידוש, הדבר הזה. הוא מעשה בפרופסור לדידקטיקה. דידקטיקה זה חוכמת ההסברה. סיפר, נתתי שיעור לסטודנטים, ראיתי בעיניים שלהם שהם לא עוקבים. התאמצתי להסביר יותר טוב. העיניים שלהם עוקבות. לא הבינו מה אני אומר. פעם שלישית מאמץ אדיר להסביר, וקליק, קליק. אני הבנתי. מבינים את הסיפור הזה? כלומר, הוא לימד הרבה שנים משהו שבעצמו הוא לא קלט מה הוא אומר. אלא זה כתוב, זה דברים טובים, קליק. גם זה קורה. מהר, ואף התשובה, באופי התרגשותה התמידית. כל דור, כל שנה, כל יום. כל יום אני עושה תשובה אחרת מאתמול. כי כל יום הוא מיוחד. כמובן, יש דברים משותפים, כי אני כבר עושה אותה עבירה 50 שנה, אבל כל יום. גם התורה, והיו הדברים מהפכה, בשנת זמנה, שלך מצפחה, היום. היום, חדשים. כל יום, האדם הוא אדם אחר.
הוא לא האדם של אתמול. מעניין. זה סודות של התחלפות הזמנים. לפי חכמי הרזים, הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו, ברוך הוא תמיד, מעשה בראשית, כל חלק, שעה, חלק 1,080 משעה, שעה 3,600 שניות, חלק 3 שניות. כל 3 שניות אתה אדם אחר. טוב, זה כבר אנחנו לא יכולים לעקוב. אבל כל יום, שרה אימנו, מהשנה, 20 שנה, 7 שנים, כל יום אחר. כתוב במדרש, אדם עולה לשמיים עם 365 תלמידים. אלה הימים שלו. כל יום הוא תלמיד שלו. היום לימדתי את זה, היום את זה, היום את זה. אינו דומה יום אחד ליום אחר. אפילו אם אדם יש לו עבודה קבועה משממת, כל יום הוא אדם אחר. מקובלים אומרים כל 3 שניות, בסדר, בסדר, לא, לא. זה כבר מהר מדי. אבל כל יום. לכן ריבונו של עולם סידר שינה. חבל, בזבוז זמן, ביטול תורה. יכול לברוא אדם שלא צריך לשנה. יום חדש. היום הקודם, אה? יום חדש. לא מנותק לגמרי, אבל זה... ראיתי ספר, רק היום, בשביל אנשים התמכרות, התמכרות לסמים למשל, אחד מדרכי הטיפול, אתה יכול לא לקחת סמים יום אחד, אבל מה יהיה אחר כך? יום אחד, רק היום, רק היום. ומה עם אחר? רק היום. רק היום אני יכול. למחרת בבוקר. רק היום. ככה מורחים אותו. רק היום. כמובן זה לא המצא. היום אם בקולו תשמעו. היום. כל יום הוא יום חדש. אז התשובה מתחדשת כל דור. אבל יכול להיות שהיא גם מתחדשת אצל האדם הפרטי כל יום. העולם הוא אלפי שנים. אז דור זה קצת. אדם הוא רק כמה עשרות שנים. כל יום. אדם חדש. היום אם בקולו תשמעו. תחליט להיום. מחר, נראה. אף התשובה באופי התחדשותה, תמידית. מה זה תמידי כל יום? ונמצא כל ימיו בתשובה. חז"ל אומרים, שאדם צריך לשוב יום אחד לפני מיטתו, אבל הוא לא יודע מתי ימות. אז יעשה תשובה כל יום. זה טרגי, איזה... לא, לא... מתאבל וזה... אלא... אני רציני היום. אני... זה לא... אני לא מורח את היום. אני מתייחס ליום הזה, שהוא היום היחיד בכל חיי. היום היחיד. אז אני רציני. אז יש תשובה תמידית, נמצא כל ימיו בתשובה. אבל פה אנחנו לומדים, מזה הוא לומד, לא רק שכל יום אנחנו עושים תשובה, אלא כל יום אנחנו עושים תשובה אחרת. כי אם זה כל יום עושים תשובה, אז מה צריך לומר? כל ימיו בתשובה. תמיד תעשה תשובה,
כל חייו בתשובה. לא, כל ימיו. כי כל יום הוא אחר. ובדורות, כל דור אחר. אני לא יודע כמה זה דור. 20 שנה, 30 שנה. שנה, חצי שנה. דור לפני טבח, שמחת תורה. דור אחרי טבח, שמחת תורה. זה לא אותם אנשים. צריך לדעת להגדיר. ומה מדברים? איך מחזירים בתשובה? איך אני יכול לדעת? אז יש כמה אפשרויות. רוח הקודש אין לנו. ולהקשיב. הרב קוק שהכיר את הדור, איך הוא הכיר? ברוח הקודש או כי הוא הקשיב? כי הוא הקשיב. ועל זה חל רוח הקודש. או אפשר גם לומר שעל רוח הקודש, ומתוך כך הוא הקשיב. איך אתה יודע? כשהיה בחוץ לארץ, הוא כתב ככה. כשהגיע לארץ, כתב אחרת. מעניין. כי הדור פה והדור שם, זה לא בדיוק אותו הדור. יש הרבה משותף, אבל יש מבדיל. ואפשר לדעת מה הוא כתב שם? לא. איפה זה? מה אמרים? איפה הם? לא יודע, לא קראתי, הרב צבי יהודה צינזר. אחד סיפר לי, הוא רצה לקרוא. אי אפשר למצוא. בא לספרייה של האוניברסיטה, חיפש. אמר לספרן, מה אתה מחפש? את הרב קוק, הנה שם. לא, את המאמר הזה. רב צבי יהודה לא מרשה. זה חופש אקדמי מעניין. רב צבי יהודה לא מרשה. ופה, וראה הכהן, ותיאר את הנגע. הרב צבי יהודה כותב בספרו אור לנתיבתי, שמה שהוא כתב בחוץ לארץ, זה היה גישושים. איך אומרים בארמית גישושים? הווה אמינא. הווה אמינא של הגמרא, זה גדול, זה קדוש, זה עצום. אבל זה גישושים. אולי ככה, אולי ככה, אולי ככה. שם בחוץ לארץ הביא, כמו בגמרא, שיטה כזאת, שיטה כזאת, קושיות תרוזיהם, הגיע לארץ, פסק. זה כן, זה לא. כן. הרב, מה קורה לרבנים שהם כבר לא יודעים לדבר על הדור? האם הם עכשיו הדור החדש יכול ללמוד מהם ולתרגם את זה, או שהם כבר לא רלוונטיים מבחינת אין להם מה לדבר? לא הבנתי כלום. מה קורה? מה עם רב שלא יודע לדבר על הדור? זו השאלה. אז דיברנו קודם. הגרה, אמונה והשגחה. שלא ידבר, הוא אנוס. המצווה הזאת לא בשבילו. מצוות אחרות. אדירות, עצומות, אבל לא המצווה הזאת. הרב קוק כתב בחול דרש מילים. לא גישושים. כן, דרש מילים זה לא על הנהגת הדור. וגם דרש מילים הוא כותב ב... סיום של רש מילין. אמרו, באנגליה אמרו לו, הרב אולי יכתוב משהו, כתב את זה. הרב יכול לכתוב משהו שהם מבינים אולי? לא, לא. הדור הזה צריך דברים עליונים ועמוקים. זה לא שהרב קוק הגיע לפה, שינה את הכל. הכריע כמה סוגיות. אבל שצריך דברים עמוקים עמוקים, תמיד היה צריך. מה שהשתנה פה זה הערכתו אל הדור. איך תסתכל, איך להבין. עד כאן השיעור הזה. תראו,
בכל זאת, למדנו שורה אחת. שורה של הרב קוק, זה כמו מיליארד שורות שלנו. כי כל מה שאמרתי, כלול בשורה הזאת. טוב, אני אשר לתת עוד שיעור.